ואני אומרת בוקר טוב לדפנה בן נון, שלום לך, בוקר טוב. את קודם כל את צלמת, ואת חוזרת אלינו אחרי כחודש, אחרי תחרות הצילומים של ה-National Geographic. אני צודקת, את זכית, ולא סתם, הדבר המשמעותי פה זה שאת זכית בפרס. זה הדבר הכי משמעותי. בבחירת הקהל, כן. תמונה שלי נבחרה. אז ספרי קודם כל איזו תמונה, תכף אני מקווה שאנחנו מיד נוכל לראות את זה על אמריקה. כאן אנחנו... נדמה לי, כן, אני זוכרת שראיתי, קראתי שמדובר בלוויתנים, אז... כן, לוויתני בלוגה שחיים בקוטב הצפוני. בשביל להגיע לצלם אותם הייתי צריכה לעבור הרבה. הייתי צריכה ללמוד, לצלול בתוך הקרח עם חליפה יבשה, וזה לא היה פשוט. רגע, אז ספרי לנו באמת על הרקע של התמונה הזו. לאן את נסעת? קודם כל באופן עקרוני, כבר מתוך מה שאת אומרת, אני מבינה שאת מוכנה לעשות הרבה ולנסוע רחוק ולעשות מאמצים עצומים כדי להגיע. כן. אז מה זה כלל? תני לנו את הרקע של צילום התמונה הזו. זה אומר להגיע ללפלנד. מה את עשית? לא מה אומר. אני נסעתי ללפלנד בצפון פינלנד, משם הנסיעה של כמעט 8 שעות לתוך רוסיה, לים הלבן. שם יש מרכז צלילה שהייתי צריכה לעבור קורס של צלילה בקרח, מה שאומר שצריך לעבור גם קורס של חליפה יבשה, מה שאי אפשר לעשות בארץ. ואז הכל בשבוע ככה מאוד. מה זו חליפה יבשה? זה חליפה שמונעת מהמים להיכנס, אבל בשביל להתחמם צריך ללבוש המון שכבות מתחת. האוויר זה מה שמחמם את הגוף, אז צריך ללמוד לאזן את הגוף מתחת למים. אם הזווית קצת יותר מדי חדה, אז אפשר לעוף למעלה מהרגליים. אוי ובואי, זה סוג של הזדקרות כזה, מה שבאמת עושים. תגידי רגע, ואת כל זה עוד עם מצלמה. כן, אחרי שעוברים את הקורסים אפשר להיכנס למים עם המצלמה, ככה שהזמן שלי עם הלוויתנים לא היה ארוך במיוחד, אבל זה... אז כמה זמן לקחת, הנה התמונה היפהפייה הזאת, וכמה זמן לקח הפרויקט הזה, שמאז שהחלטת לנסוע, בכלל איך החלטת דווקא להגיע לנושא הזה של לוויתנים? אני בדרך כלל מתבייתת על בעל חיים מסוים, ואני אעשה כל מה שצריך כדי להגיע לאזור מחיה הטבעי שלו. אם זה הפינגווינים באנטארקטיקה, או הדולפינים הוורודים באמזונס, או הפנדות בסין. אז יש לי איזו שאלה אפיקורסית אלייך. כן. האם כדי שיהיה צילום טוב, מרתק ומעניין, זה חייב להיות במקום מאוד מרוחק ושאנחנו לא מכירים, או שאולי, תשמעי, אולי יש דברים נורא מעניינים ומרתקים בנושא בעלי חיים שמתחת לאף שלנו בספארי ברמת גן? אין ספק שבכל מקום אפשר לתפוס תמונה טובה, אבל... בשבילי האתגר זה למצוא את הבעלי חיים במקום הטבעי שלהם, וכל המאמץ הזה כנראה איכשהו זה איזשהו תהליך שגורם לי להתחבר אליהם. אין ספק שהוא משתלם, כי עובדה שקיבלת פרס מטעם ה-National Geographic, אני מניחה שזה איזה מין סוג של פסגת שאיפות, לא? כן, כן, זה לא עשי, תמיד יש עוד למה לשאוף, אבל החיבור האמיתי שלי זה הבעלי חיים, זה לא הפרסים ולא התחרויות. מה שחשוב לי זה באמת ללמוד על הבעלי חיים וגם להביא את התודעה לכולם שיש את הבעלי חיים המדהימים האלה, והם חיים במקומות עם תנאי מחיה כל כך קשים, וכל שינוי גם כן במזג אוויר וכל דבר משנה להם את האזור מחיה. ואני איכשהו מנסה גם לגרום לאנשים להבין את זה, כמה שקשה שם התנאים, הם מצליחים לחיות שם, וכל שינוי קטן יכול להפר את האיזון בטבע המדהים הזה. טוב, תודה רבה לך, דפנה בן נון, המון הצלחה. אני בטוחה שאת כבר בטח שקועה בפרויקט הבא, שייקח אותך ממש במילה, כי אנחנו צריכים לסיים. השאיפה זה אפריקה. אפריקה. טוב, אנחנו נמתין בסבלנות לתמונה המדהימה הבאה. תודה רבה וברכות על הזכייה.